הרופא המטפל רשם לך תרופה ונמסר לך כי היא איננה כלולה בסל הבריאות? מה עליך לעשות? על כך בסרטון הבא. לעתים הרופא רושם לנו מרשם לתרופה לטפל במחלה שלנו. כשאנחנו באים לקופה, פתאום מתברר שהקופה לא מוכנה לספק את התרופה הזאת. שאלה מה אפשר לעשות במקרים כאלה? לבדוק האם באמת התרופה נמצאת בסל הבריאות. אתר משרד הבריאות יש מידע מלא ומקיף האם תרופה נמצאת בסל הבריאות, ואם היא נמצאת בסל, באיזה התוויות, מה צריך לקרוא לך כדי שתקבל אותה. לפעמים פתאום מתברר שחולים הצליחו להשיג את התרופה הזאת, אז אם אתה יודע שחולים האלה מקבלים את זה, זכותך לדרוש את זה, אסור לקופה לעשות אפליה, ואם היא נתנה לחולה במצבך, היא חייבת לתת לכולם. מקרה נוסף שקורה לנו לפעמים, שהרופא רושם לנו תרופה שנקראת אתית תרופת מקור. כשאני בא לבית המרקחת, נותנים לנו תרופה גנרית, תרופה תחליפית. אם אנחנו לוקחים את התרופה הגנרית במשך תקופה מסוימת של מספר שבועות, ויש לנו תופעות לוואי, עלינו לבוא לרופא המטפל, להסביר לו, לשכנע אותו, ואז לדרוש ממנו לפנות לקופה ולדרוש מהקופה שתיתן לנו אישור לתרופה האתית המקורית. יש היום תרופות רבות שכלולות בשב"ן, שירותי בריאות נוספים, או שכמו שאנשים מכירים את זה בתור מושלם. אלה תרופות שלא כלולות בסל הבריאות, אבל זה תרופות שבדרך כלל מקבלים אותן ב-50% הנחה. הקופה חייבת לקבל לשב"ן, כל אחד גם אם הוא חולה, בלי כל הגבלה. מסגרת נוספת שקיימת זה ועדת חריגים. החוק מחייב את הקופות להפעיל ועדת חריגים, משרד הבריאות קבע כללים ונהלים לעבודה שלה, לכן במקרה התרופה שאתה זקוק לה יחסית חריגה, תפנה לוועדה, אל תהסס, תהליך הפנייה יחסית פשוט, באתר האינטרנט של כל הקופות יש הסברים, ואם לא כמובן אתה יכול לפנות לסניף הקופה ולקבל את ההסבר איך לעשות את זה. מסגרת אחרונה ששווה לבדוק זה עמותות חולים או מה שנקרא אגודות חסד. במקרים רבים עמותות חולים מספקות תרופות לחולים במחלה שלהם. או תרופות חינם או תרופות בהנחות מסוימות. מעבר לזה יש עמותה בשם חברים לרפואה שהיא עוזרת לאנשים שגם כאלה שצריכים לשלם השתתפות עצמית לתרופות ואין להם כסף, אז שווה גם לבדוק איתם אם הם יכולים לסייע לך בקבלת אותה תרופה.